שלום לכולם, אנחנו פה בסרטון חדש בגיימפלי שאתם רואים, הוא ממקום Battlefield Hardline מהבטא הפתוחה שהתחילה היום והיא בעצם נמשכת עד השמיני בפברואר, שזה יום כלשהו שאין לי כוח לחשב, זה עוד 5 ימים. אם היום יום שלישי, זה יום ראשון נראה לי, אבל אני די מוגבל, אז אל תיקחו אותי, אז תקשיבו לי. אז בעצם, כן, אם אתם רוצים, אתם יכולים להיכנס לדוגמה, אם אתם בפלייסטיישן, אני מניח שבסטור שלה, ב-PSN סטור, או באקסבוקס לייב, גם אתם יכולים להוריד. אני הורדתי מאוריג'ין, בטא פתוחה, לא חייב לעשות פרי-אורדר. עכשיו, אתם תראו ש... עכשיו זה בעצם הגיימפליי הראשון שלי, מהמשחק, אז אני מניח, אז אתם תראו קצת, אתם יודעים, את אותי מחליף סטינגס וכל מיני. עכשיו, משום מה, בעצם איכות גרפית היא כאילו היא נעולה על מדיום, אני לא יודע למה, פשוט היא נעולה על מדיום וזה רץ חלק לי באמת. עכשיו, מי שזוכר ומי שלא זוכר, בזמן קצת לפני E3 של השנה, כאילו של שנה שעברה, של 2014, עשיתי סרטון על מה אני חושב על Battlefield Hardline, לפי כל הטריילר וזה, באמת כאילו עד אתמול, עד היום בבוקר, אני תיאבתי את המשחק, באמת חשבתי שהוא משחק גרוע ו... אבל באמת, יש סיכוי שאני אקנה אותו, באמת שהוא משחק ממש ממש כיף, הוא מרגיש כמו משחק Battlefield, אבל יש בו כמה דברים שלא אהבתי. לדוגמה, יש את האפשרות לראות עכשיו במכוניות ומטוסים, ואז בעצם ככה זה עושה להם דמג' ואתם יכולים עם, עם איזה שני מחסניות להוריד מסוק, ובאמת אני לא חושב שזה מה שוויסר על גיימס רצו לעשות, כי... בעצם אני מזלי שאני מסיים בתור כאילו אני אוהב לשחק רגלי, כי אם לא הייתי אוהב לשחק רגלי והייתי על מטוס בטח הייתי דופק רייג' קוויט 30 פעם על כל הקטע הזה, אבל אני בתור כאילו בן אדם שמשחק רגלי אני פשוט כאילו יורה במסוקים וכאילו עם איזה שני מגזינים ואז הם פשוט זה נהרס, כאילו אין יותר מדי מה לומר, ואני חושב שזה ממש לא לא מה שזה צריך להיות, כי אני אישית די מתאהב את זה. אני חושב שלא צריך להיות כזה קל להוריד המסוקים, בשביל זה צריך RPG, סטינגרים וכל החרה הזה. ובאמת שזה אחד מהדברים שאני פחות אוהב במשחק. לדוגמה, הנה, עכשיו אתם רואים שאני יורה על מסוק. ראיתם מקודם שזה עשה היטמרק, אז בעצם אני יכול בעצם, כאילו אם אני הייתי יותר קרוב למסוק, הייתי יכול בעצם לעשות דמג' ולדוגמה, כאילו בבטלפילד 4 היית צריך לראות בזכוכית וככה להרוג את הבן אדם, אוקיי? פה אני יכול, כמו שאתם רואים, אני יורה על המסוק עצמו, לא צריך שום סקיל, פשוט יורים על המסוק והוא נהרס, כאילו, זה משהו שקצת מעצבן אותי, אולי זה כי אני לא רגיל לזה, אבל הנה ראיתם, עכשיו הרסתי את ה... או שיריתי בו ולא יודע. קיצור, זה קצת, זה אחד הדברים שקצת מעצבנים אותי. עכשיו, מי שלא יודע, זה נראה, אם אני לא יודע, זה גם על המנוע של Battlefield 4, על Frostbite 3, אבל אני לא בטוח. אז בעצם כן, המשחק הזה, כאילו, מבחינת מכניקה ודברים כאלה, מרגיש די מוכר מכל העניין של Battlefield 4. ובאמת שהנה, תראו גם האינטרפייס במסוק עצמו, הוא בדיוק כמו של Battlefield 4, תראו. פשוט כאילו, אבל... אז כאילו, לא, אני עשרה בינתיים שחקתי רק משחק אחד, רק עם הקלאס של האסולט, ואני אישית מאוד אבל מאוד אוהב את המשחק, כי זה פשוט ממש כיף. עכשיו, אני יודע שלפעמים, הבטא נותנת לי בינתיים, זה כיף לי לשחק, אוקיי? אבל לפי מה שאני יודע, כאילו, לפעמים יוצא שאני משחק כאילו בבטא, ואחרי זה, ואז בעצם המשחק המלא הוא מאפן. לדוגמה לזה זה דסטיני, ממש אבל ממש אהבתי את הבטא, אבל המשחק עצמו פשוט בזבוז כסף וכל משימה שאתה עושה היא אתה עושה אותה פשוט עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ואני כאילו אני חושב שחבר שלי אמר שהוא לא הולך לקנות, אני אשאל אותו מה לדעתו על המשחק ובעצם אז אני אחליט אם אני אקנה. כרגע אני גם לא יכול לקנות את זה בחודש שזה יוצא במרץ, מי שלא יודע זה יוצא ב-17 למרץ, אז אני גם לא יכול לקנות את זה כאילו בזמן הזה, כי אני קצת קצר במזומנים מה שנקרא, אבל כן, אז אני מניח שאני אלך לעשות לכם סרטון let's play כזה באיזה מאץ', אם אתם שואלים אם אני לא תוראה כאילו קוראים למפה זו דאסט בול או משהו כזה, נראה לי דאסט או דאסט בול, אני לא בטוח, אז כן. אם אתם רוצים פשוט תיכנסו לאוריג'ין או לא משנה זה קונסולה שלכם, בטוח תצאו את הדרך להוריד את הבטא.
ואני אישית מאוד נהנה ממנה, יש לזה עוד חמישה ימים, כן? אז כן, זה הסרטון שלנו ליום, מקווה שנהנתם. תצפו לעוד תוכן מהבטא של באטלפילד ארליין, ויאללה ביי.